מצוות החנוכה מדליקים ביום הראשון נר אחד, ביום השני נר שתי נרות, שלישי שלוש נרות. זה ההידור מצווה. זה אבל לפי פסקם של בית הלל. לפי בית שמאי מדליקים ביום הראשון שמונה נרות, ולאחר מכן פוחתים והולכים שבע, שש, חמש, וכן זה הדרך. מה המחלוקת שלהם? הגמרא כבר מבארת למה זה סובר כך ולמה השני סובר אחרת. אבל הגאון רבי חיים מבריסק אומר רעיון נפלא. מה המחלוקת שלהם, אם מוסיף והולך או פוחת והולך? הוא מביא שאלה מפורסמת של הבית יוסף, מרן רבנו יוסף קארו, זכר צדיק וקדוש לברכה. הוא שואל שאלה, למה מדליקים בחנוכה שמונה נרות? הרי הנס היה אמנם שהשמן דלק שמונה ימים, אבל למעשה היום הראשון היה טבעי, היה מספיק פח שמן טהור, מספיק ליום אחד. אז הנס היה שבעה ימים, אבל לא שמונה. אז למה מדליקים שמונה נרות? אומר רב חיים מבריסק תשובה נפלאה. בהתאם לדברים שגם הבית יוסף בעצמו הביא כמה תירוצים, זה אומר שלא היה פה נס בכמות של השמן, אלא באיכות של השמן. שדהיינו שהשמן, הפח אחד, האחד הזה, הוא דלק למעשה שמונה ימים. ששמו את הפח שמן בתוך הקנים של המנורה, כל יום שמינית של השמן חסר. כלומר, השמן שהיו בקנים שהיה מספיק למעשה רק ליום אחד, שמינית ממנו בכל קנקן שהיה שם בנרות, בכל קן במנורה, הספיק שמינית של שמן בלבד. אז אם כן, הנס היה באיכות של השמן, שמעט דלק יום שלם. כך הוא מתרץ את השאלה המפורסמת, איך זה יכול להיות שהשתמשו בחנוכה בנס, בשמן נס? הרי היום הראשון זה היה שמן טבעי, אבל שבעה ימים זה היה שמן ניסי. והרי בנס לא מדליקים. התורה אמרה שמן זית זך, לא שמן של נס. אז הוא אומר, לפי זה מצוין. אז באמת זה לא היה שמן שיש מעין. זה היה שמן רגיל. רק השמינית שלו, היה בו כוח נדלוק את היום הראשון, וכן זה הדרך. במילא לפי זה, זה המחלוקת, מסביר רב חיים מבריסק, זה המחלוקת בין בית שמאי לבית הלל. בית שמאי מסתכלים על הכוח של השמן. הכוח של השמן היה ביום הראשון, ממש קנים מלאים שמן שהספיקו לשמונה ימים. ביום השני, התמעט שמינית, הכוח של השמן ירד, שמספיק רק לשבעה ימים, מבחינה ניסית. וביום השלישי, ירד עוד שמינית, וכן זה הדרך. לכן הוא אמר, מתחילים קודם כל מדליקים שמונה נרות, כי זה העיקר, הכמות של השמן, והכוח של השמן היה כבר ביום הראשון מספיק לשמונה ימים. ואז פוחת והולך. אבל בית הלל סוברים שלא. לא מסתכלים על הכוח של השמן, אלא על ריבוי הנס. ביום הראשון היה נס ביום הראשון, שהשמיני דלק. ביום השני היו שני ימים לנס. ביום השלישי שלושה ימים לנס. מסתכלים על ריבוי הניסים. אם כן יוצא, שלכן אנחנו מוסיפים והולכים, שזה מסמל את הריבוי של הנס. אנחנו גם צריכים להסתכל בחיים, לראות את ריבוי הניסים שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו. על ניסיך, שבכל יום עמנו, ערב ובוקר וצהריים. יש כאלה חושבים שניסים יש רק בחנוכה, רבותיי, זה טעות. הקדוש ברוך הוא עושה לנו ניסים ונפלאות בכל יום. על ניסיך ונפלאותיך ועל ישועותיך. מתי השם עושה איתנו את זה? בכל יום. ערב ובוקר וצהריים. אלא מה? הם נמצאים בתוך מטפות. לא חשים אותם, לא מרגישים אותם. בחנוכה זה היה בולט, זה היה זוהר. ראו ממש בפועל שפח שמן קטן מספיק לשמונה ימים, כאשר בטבעו מספיק ליום אחד. אבל נתבונן ונראה ביום יום שלנו, ונראה את ריבוי הניסים שנעשים בכל יום ויום.